יש הרבה גם דיבור בעולם הסאונד, האם שווה למקסס באוזניות או בספיקרים. אין ממש נכון או לא נכון. מה שכן, אני יכול להגיד בוודאות, אפשר למקסס באוזניות, ואפשר להגיע לתוצאות נפלאות. יש את החסרונות לאוזניות, נושא של פייזינג, זאת אומרת, כשאנחנו שומעים ספיקרים, אנחנו שומעים את שתי הספיקרים עם כל אוזן בנפרד, אז יש תמיד איזו שפייזינג קטן, מה שבאוזניות לא קיים, כי יש הפרדה מוחלטת. מצד שני, יש יתרונות באוזניות שאתם יכולים לשמוע איזון של תדרים ואיזון דינמי הרבה יותר מדויק ממה שעם ספיקרים, בטח עם האקוסטיקה שאתם, החלל שאתם עובדים, האקוסטיקה היא לא טובה. זה איפשהו אפילו יותר מומלץ לעבוד עם אוזניות. או שילוף. לעבוד עם אוזניות, לעבור קצת לספיקרים, ובעיקר הכי קריטי במצבים האלה זה ללמוד את המערכת השמע שאתם עובדים איתה. להקשיב להרבה מיקסים, להרבה מוזיקה, וללמוד, אוקיי, מה הספיקרים שלי נותנים, מה החדר שלי משנה, מה האוזניות שלי נותנים, מה האוזניות שלי משנים. לא להחליף כל שבועיים אוזניות, זה גם לא חוכמה, תמצאו איזו שזוג אוזניות שאתם אוהבים, מאוד מומלץ. אפילו יותר ממומלץ, די חובה שהאוזניות יהיו פתוחות למיקסינג, כי אוזניות סגורות אף פעם לא תשמעו נמוכים מדויקים, כי נוצר הרבה לחץ בין האוזניה לאוזן, ואין לה לחץ הזה איפה להשתחרר. באוזניות פתוחות זה משתחרר מהצד השני, איפה שזה פתוח, ואז הסאונד הרבה יותר מאוזן נכון. אתם שומעים את התדרים הרבה יותר נכון. אז למיקס לגמרי אוזניות פתוחות, אבל אפשר לעשות מיקס עם אוזניות. יש הרבה טכנאי מיקס שאומרים, לא, רק בספיקרים, רק במוניטורים. מה? זה לא כל אחד אוהב באוזניות, כי זה לפעמים לשבת הרבה שעות עם האוזניות, זה גם איזושהי בעיה מסוימת, אבל אם החדר שלכם הוא לא טוב, האוזניות זה הרבה יותר מדויק והרבה יותר נכון. אז כל אחד בעצם יחליט